שאלה מקומית, מבט קרוב על האנשים שמשפיעים באמת על החיים שלכם. והשבוע, מתי צרפתי הרכבי, ראש המועצה האזורית יואב. יש שש נשים מתוך נלי 254 רשויות. ארבע מתוך שש הנשים האלה דרומיות. יוצאת האוכלוסייה בדרום, היא בוגרת, היא מבינה שבוחרים אנשים על פי כישוריהם. שאלה מקומית, ראשון בשבע, שידור נוסף בשלישי בשבע, ובחמישי ב-11 בערוץ 98.